השיעור לעילוי נשמת רותם בת שולמית. בעזרת השם, נתחיל היום סיפור בסיפורי מעשיות, המעשה שנקרא מעשה מבעל תפילה. ונגיד הקדמה קצרה, שאמרנו אותה כמה פעמים, אבל כל פעם טוב וחשוב לחזור על זה, שלכאורה השאלה, מה זה הסיפורי מעשיות? מדוע למעשה צדיקים מלמדים אותנו מספרים לנו סיפורי מעשיות? בדרך כלל, מה אנחנו יודעים, רגילים, שצדיקים מלמדים אותנו? דברי תורה. אבל לא מספרים לנו סיפורים. סופרים, אנחנו רגילים שהצדיקים מלמדים אותנו דברי תורה, אבל לא מספרים לנו סיפורים. ובאמת, שרבנו התחיל לספר את הסיפורים האלה, הוא התייחס לשאלה הזאת, הוא אמר בלשון הזאת, הוא אמר, עד עכשיו ניסיתי לראות אתכם מהשינה על ידי דברי תורה, ולא התעוררתם מהשינה. עכשיו אני אתחיל לספר לכם סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, והסיפורי מעשיות שאני אספר לכם שונים מסיפורי העולם. מדוע? הוא אמר, כי בדרך כלל שרוצים להרדים מישהו, מספרים לו סיפור, הוא נרדם תוך כדי הסיפור. הוא אומר, ואני מספר את הסיפור כדי לעורר מהשינה. לא כדי להרדים, אלא הפוך, כדי לעורר מהשינה. אז בליקוטי מורן, בתורה סמך א', רבנו מסביר את היסוד של הסיפורי מעשיות. הוא אומר, דבר ראשון צריך להבין מה הכוונה להתעורר מהשינה. הכוונה כמובן שינה רוחנית. שיש מציאות שנקראת שינה רוחנית. מה זה השינה הרוחנית? כשאנחנו מרגישים, חיים, על פי שהעולם הזה, העיקר זה מציאות העולם הזה, וכל אחד יש לו איזה עיקר אחר, בעולם הזה לכל אחד יש עיקר אחר, יש כאלה שהעיקר שלהם זה שהקבוצת כדורגל שלהם תנצח, יש כאלה שהעיקר שלהם זה שהוא יזכה להיות סגן ראש הממשלה, יש אחד רוצה מיליון דולר בעובר בשב, כל אחד יש לו איזה עיקר אחר, והוא מרגיש, הוא חי, הוא חווה רק את מציאות העולם. ברגע שאדם נמצא במציאות כזאת, למעשה אדם אומר, ככה צדיקים, אני קורא לזה, זה נקרא שינה רוחנית. שינה רוחנית, מדוע? כי באמת זה כמו חלום, זה בכלל לא אמת, זה כמו שאדם חולם. וחלומות, רוב החלומות הם לא חלומות אמיתיים. אז כך זה גם שינה רוחנית שאדם סובר שהעולם הזה זה העיקר וזה התכלית. פה בתוך מציאות העולם נשיג את העניין שלנו, את התכלית שלנו, את התענוגים שלנו. כל זה נקרא שינה רוחנית. כל העבודה של הצדיקים, בפרט הצדיקים הגדולים, שהיו מנהיגים של עם ישראל, העניין שלהם זה לעורר אותנו מהשינה. דהיינו, לקרב אותנו אל הקדוש ברוך הוא. לעורר אותנו ולהזכיר לנו, יש את השם, יש תכלית. באנו לעולם, יש סיבה למה באנו לעולם. והעניין שלהם זה לעורר אותנו מהשינה, ולהחזיר אותנו בתשובה ולקרב אותנו אל הקדוש ברוך הוא. להסיר לנו איזה מסך, מסך פנימי שנמצא בתוכנו. שהמסך הזה זה בעצם כל ההקרנה של העולם הזה. היום היה לי שיחה עם מישהו, אמרתי לו שאני מחכה לרגע הזה שיתנו ליצר רע את כל הפרסים של הבימוי, הבמאי הכי טוב בעולם, אבל אחר כך שהם מיד ישחטו אותו. על זה שהוא עשה כאלה סרטים שישחטו אותו על הדבר הזה. כי אין סרטים יותר טובים ממה שהוא עושה. הוא מראה לנו דברים דמיוניים, כאילו זה מציאות מוחלטת. הוא מצליח, לצערנו הרב הוא מצליח עם זה, עם הדבר הזה. אז הצדיקים, העניין שלהם זה לעורר אותנו, לעורר אותנו מהשינה, ולהזכיר לנו שיש מלך בעולם. זה בתוך המציאות של העולם, לעזור לנו להסיר קצת את המסך. את המסך של כל השקר. שם רבנו אומר שיש כמה מצבים בתרדמה הרוחנית. יש מצב שנקרא הסתרה. הסתרה, אדם נמצא בהסתרה, אבל על כל פנים הוא יודע שהוא בהסתרה. על כל פנים הוא יודע שהוא נמצא בתוך מציאות של הסתרת פנים, ואז יש בחינה איך לעורר אותו מהשינה, לעזור לו להגיע ממצב של הסתרה למצב של גילוי. אבל רבנו אומר, הבעיה הגדולה זה שאדם נמצא בתוך הסתרה שבתוך הסתרה. מה זה הסתרה שבתוך הסתרה? אז רבנו מסביר, שהסתרה נסתרת ממנו. מה הכוונה? שהוא בכלל לא יודע שהוא נמצא בהסתרה. זאת אומרת, הוא בטוח, זה באמת ככה העולם. כל העולם זה ואין שום מציאות מעבר לעניין הזה שהקבוצת כדורגל שתנצח בשבת.
אני לא יודע אם מישהו יצא לכם פעם להיות באנגליה, לפני הרבה שנים הייתי בלונדון, ואני קצת סקרן, אז למדתי קצת לראות איך החברה שם חיים, יש שם בכל שכונה, יש שם, זה כמו שפה ברוך השם, כל כמה בתים יש בית כנסת, שם כל כמה בתים יש פאב. ובערב הם יושבים שם בפאב, ויש להם, ושמתי לב, שיש להם מצבים של גדלות מוחין, יש להם קטנות מוחין, יש להם עליות, יש להם ירידות, יש מצב שאין לו לא גדלות ולא קטנות. אז התעוררתי ככה לבדוק מה גורם להם בעצם גדלות, קטנות, ושמתי לב, זה הכל הולך, הרי היום הקדוש שלהם במרכאות זה יום ראשון, זה הקדוש ברוך הוא הרחיק אותם מהשבת. אז שמתי לב, כל המשחקי כדורגל זה ביום ראשון. הכל הולך למעשה לפי המשחק כדורגל. אם הקבוצה שהוא אוהד ניצחה, יש לו שבוע, עד יום ראשון הבא יש לו שבוע של גדלות. אם היא הפסידה, והוא אחר מחפר אבון, עדיף לא להיכנס לפאב הזה. אם זה יצא טקו, זה ממוצע. זה לא גדלות וזה לא קטלות. וזה ככה כל יום, יושבים בירה, שותים, זה נקרא הסתרה שבתוך הסתרה. שיהודי נופל למציאות כזאת, שאם תבוא ותדבר, אם האדם במצב הזה, הוא בכלל לא יבין בכלל מה אתה מדבר איתו, מה אתה רוצה. תגיד לו, רגע, בוא תחשוב רגע על תכלית העולם, על תכלית הבריאה, למה, מה זאת אומרת, זה פשוט תכלית העולם. שהקבוצה שלי תנצח, זה תכלית העולם. זה כל כך פשוט אצלו, אין אפילו פתח של לדבר. אז אצלנו, כדורגל זה ערך עליון, אבל לא עד כדי כך, בישראל זה לא עד כדי כך. אבל למשל, מיליון דולר בעובר ראשיו, זה כן ערך עליון. ותבוא תדבר עם האדם שעכשיו הוא מתקדם לקראת התכלית הזאת, תגיד לו, תשמע, יש תכלית אחרת לבריאה, יש סיבה אחרת למה אנחנו חיים. הוא יסתכל עליך, הוא לא יבין לך על מה אתה מדבר. הוא יחשוב, הוא יראה אותך כמשוגע. אתה מדבר אבלים ושטויות. זה נקרא שהאדם, אנחנו נפלנו להסתרה שבתוך הסתרה, שאין בכלל מציאות, אין בכלל מציאות מעבר למה שאני עכשיו יודע וחי ונמצא בתוכה. במקום, יש סיפור שרבנו סיפר, שנקרא מעשה מבן מלך שחשב שהוא תרנגול הודו. אז יום אחד הבן מלך התעורר, והוא אמר לאבא שלו, למלך ולאמא שלו, הוא אמר להם, אני תרנגול הודו. הם הסתכלו עליו, אמרו לו, מה, אתה השתגעת? אתה בן אדם, אתה בן מלך, אתה לא תרנגול הודו. אמר להם, לא, אתם טועים, אני תרנגול הודו. מה שלא ניסו לדבר איתו, הוא אמר להם, אתם לא משיגים אותי, אתם לא מבינים את המקום שלי. ומה הוא עשה? הוא הוריד את הבגדים, ישב מתחת לשולחן, וביקש שישלחו לו זרעונים. למה? תרנגול הודו, אוכל זרעונים. אז הוא ביקש שישלחו לו זרעונים. שכל החכמים והרופאים והיועצים באו לדבר איתו, ואמרו לו, ניסו לשכנע אותו שלא תרנגול הודו. אז אמר להם, אני מבקש מכם מחילה, אני לא רוצה להתנהג בחוסר דרך ארץ, אבל אתם לא בכלל מבינים את המקום שלי. אני תרנגול הודו, יש קיבלתי השגה, שגה אלוקות, אני תרנגול הודו. עד שבא חכם אחד, ואמר למלך, תצאו החוצה, תשאירו אותי לבד ואני ארפא אותו. טוב, המלך כבר היה מיואש, לא הייתה לו בריאה, השאיר את הבן שלו יחד עם החכם. מה עשה החכם? החכם הוריד את הבגדים, התיישב מתחת לשולחן, והתחיל לאכול זרעונים. שאל אותו הבן מלך, מי אתה? הוא אמר לו, אני תרנגול הודו. אז הבן מלך אמר, ברוך השם, כל כך הרבה זמן אני בבדידות, לא היה פה אף תרנגול הודו יחד איתי, ברוך השם, יש לי עכשיו חבר, תרנגול הודו. וככה הם התיידדו שני תרנגולי הודו. לאחר כמה זמן, המלך ציווה, החכם ציווה, שיביאו לו חולצה ומכנסיים. טוב, הביאו לו חולצה ומכנסיים, ולבש אותם. שאל אותו הבן מלך, מה זה? מה זה החולצה והמכנסיים? מה אתה לובש? אמר לו, כתוב באיזה ספר, כתוב באיזשהו מקום שתרנגול הודו לא יכול ללבוש חולצה ומכנסיים? הבן מלך חשב, הוא אמר לו, לא. אז הוא אמר, אז תרנגול הודו שלובש חולצה ומכנסיים. אז הבן מלך אמר, טוב, אני נשאר תרנגול הודו, תביאו לי חולצה ומכנסיים. לבש חולצה ומכנסיים. אחרי כמה זמן, החכם ביקש שהביאו לו לאכול לחם. לחם עם עוד איזה תוספת. שאל אותו הבן מלך, מה זה? מה זה שאתה אוכל לחם? אמר לו, איפה כתוב שתרנגול הודו לא יכול לאכול לחם? אז הוא אמר, הוא חשב, הוא אמר, נכון, באמת נכון, בן מלך יכול לאכול, תרנגול הודו יכול לאכול לחם. לאחר מכן, השלב השלישי, אחרי כמה זמן, הוא ביקש שהביאו לו את האוכל בצלחת על השולחן. וכשהוא הביאו לו את זה, החכם מתיישב על כיסא, והתחיל לאכול את האוכל.
על מתחת לשולחן, הבן מלך שואל אותו, תגיד, מה זה? הוא אומר לו, תגיד, כתוב באיזשהו מקום שתרנגול הודו לא יכול לשבת על השולחן ולאכול, וכך, כך אומר הבנו, וכך ריפא אותו. וכך ריפא אותו, עד שהוא הביא אותו להיות כל הזמן. אתה תרנגול הודו, אתה תרנגול הודו, אבל לאט לאט הוא כבר הביא אותו להיות מצב של, בכל ההתנהגות בן אדם, ואז כבר הוא הבין שאין הבדל בין בן אדם לתרנגול הודו לפי ההבנה שלו. באמת, הסיפור הזה, שזה סיפור בסך הכל של 2.5 עמודים, סיפור מאוד מאוד עמוק, הסיפור הזה. זה הסוד של הסיפורי מעשיות משנים קדמוניות. שברגע שאדם נופל להסתרה שבתוך הסתרה, אדם כבר לא יכול להבין דברים שלא מעולמו, או מחוץ למסגרת המחשבה שלו. כל העולם בעצם סגור בתוך התפיסת עולם שלו. זאת אומרת, היום, אם תלכו לאיש עסקים, בעצם בדור שלנו זה לא קיים. אני רוצה לספר סיפור שהיה לפני בערך 100 שנה בארץ. היום זה לא קיים. כי ברוך השם, בדור שלנו, תאוות ממון התבטלה. אין תאוות ממון בדור שלנו. אבל לפני 100 שנה היה תאוות ממון. זה היה לפני 100 שנה. זה לא... לכן, אתם לא תבינו, אם נדבר על תאוות ממון, לא תבינו על מה אנחנו מדברים. אז צריך לפתוח ספרי היסטוריה של מדינת ישראל, ותראו שכתוב שם שלפני 100 שנה היה בארץ תאוות ממון. ברוך השם, הדור שלנו התנקע מזה לגמרי. אבל אז היו באים לבן אדם, אז לפני 100 שנה, בן אדם שהוא כל כולו שקוע בתאוות ממון, הוא לא רואה שום דבר. ואתם יודעים מה זה תאוות ממון? זה בבוקר שהוא פותח את העיניים מיד, מיד. הוא רואה מעל המיטה, שהביטי הדולר לנגדי תמיד, הוא רואה תמונה של דולר מול העיניים. לאחר מכן יש לו כבר תוכנה כזאת שהוא לוחץ על כפתור, היא מראה לו, נכון לרגע זה, לשנייה הזאת, את כל המצב של המטבעות בעולם. ולמה? כי הוא אומר, המודה אני שלו זה, הרי אני מקשר את עצמי עם כל המטבעות שיש בעולם, הוא רואה איזה מטבע חזקה, נכון לרגע זה, ומיד הוא מתקשר עם המטבע הזאת. בדרך כלל זה הדולר או היורו, אז הרי אני מקשר את עצמי עם כל המטבעות שבעולם, ובפרט עם היורו. או אם אתה לי לפי המצב של הנכון לאותו יום. תבוא לבן אדם כזה, תגיד לו, תראה, התכלית זה לא כסף, נכון, צריך לחיות בעולם הזה, צריך כסף, אבל זה לא התכלית, לא צריך כל היום רק לחשוב על כסף ולחיות כסף, יש בורא לעולם. אומר רבנו, בן אדם כזה, שהוא שקוע בכל כולו בתוך זה, יסתכל עליך כמשוגע. מה, על מה אתה מדבר בכלל? זה חבל על הזמן שאני מדבר איתך, כי זה בזבוז זמן, זה נקרא, לדבר על התכלית זה נקרא בזבוז זמן. למה? מאיפה יצר הסברה הזאת, הרעיון הזה של לדבר על התכלית, אצל מי ששקוע בתאוות ממון זה בזבוז זמן, זה כל הסיסמה, הסיסמה של מדינת הממון. מה הסיסמה של מדינת הממון? יש בה, מי שיודע, גם בתורה וגם בפילוסופיה, יש שאלה, חוקרים את המושג הזה שנקרא זמן. לא יודעים מה זה מהות הזמן, אבל למעשה האמריקאים יודעים מה זה מהות הזמן. טיים איז מאני. הם יגדירו את זה. צריך לראות אם זה מסתדר בגימטריות, או איך זה מסתדר הדבר הזה, טיים איז מאני. אבל זה ודאי שזה המהות של כל הבריאה. מה זה הזמן? זה הבריאה. מהות הבריאה זה להרוויח כסף. אומר רבנו, תבוא ותגיד לבן אדם כזה, את כסף זה לא התכלית, הוא יסתכל עליך כמשוגע. זה הבן מלך שהוא חושב שהוא תרנגול הודו. שהתרנגול הודו זה שלאדם יש תכלית של הבריאה, שזה הכי מנוגד באמת לנשמות ישראל, אבל שם הוא נמצא. אומר רבנו, אי אפשר לבוא ולדבר איתו דברים הגיוניים. זה לא יעזור. זה לא יעזור שום דבר. אתה לא תעזור לו שום דבר. אלא, זה חוכמה מאוד גדולה. רד למקום שבו הוא נמצא. למקום שלו, ותדבר איתו, כמו שאומרים, בגובה העיניים תדבר איתו. זאת אומרת, תתקשר ותתחבר עם המקום. שהוא ירגיש שגם אתה חלק מהמקום שלו. ואז הוא כבר יכול ליצור איתך קשר וחיבור. אחרי שהוא יוצר איתך קשר וחיבור נפשי ופנימי, לאט לאט, שלב אחרי שלב, אתה יכול להתחיל לתת לו את הדעת האמיתית. אבל בלי החיבור, זה החכם, שירד מתחת לשולחן, והוריד את הבגדים, בלי החיבור הזה, מי שחושב שהוא תרנגול עוד, הוא לא יעזור שום דבר, הוא יישאר במקום הזה. מה שלא יגידו לו, הוא יישאר במקום הזה. אבל זה צריך להיות חכם כזה גדול. מה זה התרנגול הודו? הוא יושב מתחת לשולחן, כמובן הוא יושב מתחת לשולחן ערוך, אין הלכות, הוא הוריד את הבגדים, הוא הוריד מעליו את כל לבושי הקדושה, כל המצוות, הוא הוריד את זה מעליו. עכשיו, אז זה הבחינה שהוא חושב שהוא תרנגול הודו. ובאמת, הצדיק יודע, אבינו כותב את זה בכמה מקומות, איזה רחמנות יש על יהודי שככה חי. מסכן, מה אתה יכול לפעול בעולם,
זה כזה עולם שהקדוש ברוך הוא נתן, שכל יהודי יכול לפעול פה פעולות נוראיות מאוד, שישפיעו לנצח נצחים, ואתה לא יודע בכלל, ואתה לא יודע בכלל את המציאות הזאת. אבל באמת אי אפשר לעזור לאדם, אלא אם כן יש חכם כזה, שיכול לרדת מתחת לשולחן, ולהגיד שגם הוא תרנגול הודו, וזה הסוד של הסיפורי מעשיות משנים קדמוניות. זאת אומרת, זה להמשיך חוכמה מאוד מאוד גבוהה, אבל בהתלבשויות, במלבושים, זה תחפושות, זה הכל תחפושות. זה אז רבנו באמת המשיך חוכמה, תורה סמך א', רבנו אומר, זה תורה עתיקה סתימה, זה התורה שעתיד משיח צדקנו לגלות, שזה תורה מאוד מאוד גבוהה, הלביש אותה בלבושים של סיפורים לכאורה פשוטים, ורבנו שדיבר את זה, אז רבנו אמר, הסיפורי המעשיות האלה יעוררו את כל העולם מהשינה, בין שאנחנו יודעים ורואים, בין שאנחנו לא יודעים ורואים, אבל זה מעורר מהשינה. מדוע? כי זה אור מאוד מאוד גבוה, אבל מלובש בתוך סיפור מאוד פשוט. אז אני זוכר לפני בערך 30 שנה, אפילו קצת יותר, יצא לי לראות מאמר, מאמר של אוניברסיטה בחוץ לארץ של גויים, שבמחלקה לספרות שלה הם לומדים את הסיפורי מעשיות של רבנו. שמע להם ולזה, אבל מכיוון שזה כאלה תחפושות, אפילו גויים מוצאים בזה איזושהי נקודה, איזושהי נקודה של עניין. גם היה תיאטרון, אני לא יודע אם הוא קיים היום, אבל לפני 30-35 שנה היה תיאטרון שקראו לו תיאטרון החאן. אז הוא היה אחד התיאטרונות, הבתי התיאטרון הכי מפורסמים בארץ, והוא עשה הצגה שנקראת שבעת הקפצנים. הכל על פי הסיפור של רבנו, המעשה משבעת הקפצנים. עכשיו, הם לא יודעים בעצמם למה הם עשו את זה. אבל כל זה, הנשמה מרגישה שיש פה משהו מאוד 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 גבוה, והם לא יודעים להצביע בדיוק על הנקודה, בעצם מה מאיר בתוכם הדבר הזה. אז זה הסיפורי מעשיות משנים קדמוניות. אז כל זה, אז רבנו אומר, הוא גילה את הסיפורי מעשיות למעשה לדורות שלנו, שאנחנו, כמעט כל הדור, כמעט רוב הדור, נפל להסתרה שבתוך הסתרה, והסתרה שבתוך הסתרה שאנחנו חשבנו שאנחנו תרנגול, כל אחד חשב שהוא תרנגול הודו במקום שלו, ולכל אחד היה איזה תכלית של החיים, אחד רצה זה להיות ראש ממשלה או סגן ראש ממשלה, אחד רצה שיהיה לו מיליון דולר בעובר ושב, חוץ מהפקדונות וההשקעות, אחד רצה שבתאווה ידועה שיהיה לו 530 נשים, והוא אמר, אני גם מתגבר, אני לא הולך עד הסוף, זה כל אחד, יש לו איזה דמיון אחר, והוא רץ, יכול לרוץ 120 שנה עם הדמיון הזה, ולהיות בטוח שכל הבריאה זה רק בשביל הדבר הזה. זה מה שרבן אומר, הבן מלך, שזה נשמה אלוקית, שזה נשמות ישראל, חושבים שתרנגול הודו, שהם לקחו תכליתות, כל מיני משימות או כל מיני יעדים בעולם הזה, ועשו אותם בעצם לתכלית הבריאה. הסיפורי מעשיות זה למעשה החכם שמתחפש לתרנגול הודו, ויורד ובוקע את המסכים הכי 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 אבים בעומק ההסתרה שאנחנו נמצאים כדי לעורר אותנו. עכשיו, זה בכמה בחינות זה פועל. עצם העובדה שלומדים את הסיפורי מעשיות זה כבר קורה. זה כבר קורה בעולם הדבר הזה. לפני כמה חודשים היה פה יהודי, עכשיו לא נמצא פה, אבל היה פה יהודי שסיפר לי שהיה בראש השנה תשע"ו, אנחנו, כן, תשע"ו. הוא סיפר לי, הוא היה, בגלל שזה ראש השנה, זה היה מסיבה, פסטיבל טבע, במיוחד, לכבוד ראש השנה זה היה. אז זה היה פסטיבל טבע בגרמניה, היה שם איזה כמה מניינים של יהודים ו70,000 גויים. אז זה היה במסיבה הזאת. טוב, בתוך המסיבה הזאת הוא התחיל לחשוב קצת על הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לי, לא יודע איך, אבל שם, בתוך המסיבה, אני רוקד וחושב על הקדוש ברוך הוא. אז הוא הולך הצידה, לא משנה, בבוקר הוא החליט שהוא חוזר הביתה, הביתה אז. אז הביתה אז היה אמסטרדם, חוזר לאמסטרדם. אז הוא מספר לי, ישבתי עם איזה עוד זוג חברים שלי, ואנחנו מתכוננים לנסוע. הגיע שם איזה בחורה, אומר, גויה, גרמניה, ישבה, הכירה את הזוג חברים שלו, לא אותו, ודיברה איתם קצת, לפני שהיא הלכה, היא אמרה לו, פתאום, אני רוצה לתת לך מתנה, נתנה לו שקית עם ספר. עכשיו הוא לא עובד, הוא לא יודע כלום. הוא היה עסוק, טרוד, שם את זה באוטו, נסע. יומיים אחרי זה הוא מפרק את האוטו, שהגיע הביתה לאמסטרדם, מפרק את האוטו, הוא אומר, מה, בוא נראה, מה יש, מה, מה זה הספר הזה? הוא פותח את הספר, הוא קבל סיפורי מעשיות, היא נתנה לו סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. אמרתי לו, סיפר לי זה, הוא היה פה, אז אמרתי לו, זה בדיוק כמה סיפורי מעשיות.
זה לרדת, אתה תרנגול הודו, אתה יודע, תכלית הבריאה, זה פסטיבל בגרמניה או בספרד, תלוי, זה תלוי באיזה יום של השנה הזה. זה תכלית הבריאה, לקחת איזה משהו שמעלה אותך לעולם הבריאה, הצילות, תלוי, תלוי איזה סוג של כדור, יש כדורים להצילות, יש כדורים לבריאה, זה הכל תלוי במהות של הכדור. ושם פתאום אתה מקבל, פתאום מישהו בא אליך, ונותן לך סיפורי מעשיות משנים כאן מועד, אתה לא יודעת מה זה עשה. אני אספר לך מה זה עשה. בתשע"ז, ראש השנה תשע"ז, שנה אחרי זה היה איתנו באומן. אתה יודע מה שהוא עשה, איזה צרות הוא עשה לנו באומן? שמנו אותו בחדר עם כמה חברים, אמרו לי, תשמע, אתה אולי יכול לגרות אותו לחדר אחר, אחרי כמה ימים, אמרתי להם, מה קרה? מה, הוא לא בסדר, הוא לא בן אדם נחמד, הוא נראה סימפטי, מה הוא? אומרים, לא, הוא בן אדם נפלא. 3:30 לפנות בוקר הוא מאיר אותנו, הוא אומר, יש עוד שעה תפילה, צריך להספיק להביק ולהגיד תיקון הכללי, בציון של רבנו, לפני התפילה, לא הייתה להם לישון. הורדתי להם, תשמעו, תבינו אותו. תבינו אותו, הוא רגיל כל הלילה לרקוד, הוא לא יכול לישון, הוא לא רגיל לישון בלילות. אז עכשיו צריך לזה. עכשיו ברוך השם, זה עבר לכאן. אז זה... זה הסיפורי מעשיות שיורדים לכאלה מקומות ומעוררים את הנשמות. אחרי כל זה, אחרי כל ההקדמה, נתחיל לשאול את הסיפור. אבל נתחיל את הסיפור מעשה מבעל תפילה. פעם אחת היה בעל תפילה, שהיה עוסק תמיד בתפילות ושירות ותשבוכות לשם יתברך, והיה יושב חוץ ליישוב, והיה רגיל להיכנס ליישוב, והיה נכנס אצל איזה אדם, מסתם היה נכנס לקטנים במעלה, כגון עניים וכיוצא. והיה מדבר על ליבו מהתכלית של כל העולם, היות שבאמת אין שום תכלית כי אם לעסוק בעבודת השם כל ימי חייו, ולבלות ימיו בתפילה לשם יתברך בשירות ותשבוכות וכו'. והיה מרבה לדבר עמו דברי תורות כאלה, עד שנכנסו דבריו באוזניו, עד שנתרצה אותו המקום, האדם מתחבר עמו, והיה לוקחו ומוליכו למקומו שהיה לו חוץ ליישוב. כי אותו הבעל תפילה נעל, בחר לו מקום חוץ ליישוב. ובאותו המקום היה שם נער לפניו. היה שם גם אילנות ופירות, והיוכלים מן הפירות, ועל הבגדים לא היה מקפיד כלל. וכן היה רגיל תמיד לקנוס ליישוב, ולפתות ולרצות בני אדם. וכל מי שהיה מרוצה עמו, היה לוקחו ולכל המקומו חוץ ליישוב. ושם היו עוסקים רק בתפילות, שירות ותשבחות, סיגופים ותשובה וכיוצא בזה, והיה נותן להם חיבורים שאלו בענייני תפילות. והיו עוסקים בזה תמיד. עד שהיו נמצאים גם באותם אנשים שהביאים לשם, שהיו רואים גם כלקרב בני אדם לעבודת השם יתברך. עד שהיה נותן לאחד רשות שגם הוא יכנס ליישוב ולעסוק בעניין הנעל, דהיינו לקרב בני אדם לשם יתברך. וכן היה הבעל תפילה הנעל עוסק בעניין זה תמיד, והיה מקרב בכל פעם אנשים ומוציאה מן היישוב. עד שנעשה רושם בעולם התחיל הדבר להתפרסם. והיה הבעל תפילה עם אנשיו, יושבים חוץ ליישוב ועוסקים בעניינים הנעל, גם היה הבעל תפילה יכול להספיק לכל אחד ואחד מה שצריך. ואם היה מבין שבאחד מהנשיו שלפי מוחו הוא צריך לעבודת השם שהולך מלובש במלבושי זהב, היה מספיק לו. וכן להפך, שלפעמים נתקרב עליו איזה השיר והיה מוציאו מן היישוב, והיה מבין שזה השיר צריך ללכת בבגדים קרועים ולהיות אני, והפוך, ואני היה צריך להיות השיר. ואצל אלו אנשים שקרבם לשם יתברך, היה השירות ותשבוכות או התענית, היה גדול יותר מכל התענוגים שבעולם, כי היה להם תענוג מכל זה יותר גדול מכל התענוגים שבעולם. זה ההתחלה. הסיפור הוא מאוד ארוך. המון המון פרטים יש בסיפור הזה, אבל ההתחלה של הסיפור זה המעשה מבעל תפילה. למעשה, מה זה מרמז? עניין הבעל תפילה, על מה הוא מרמז הבעל תפילה? הרבנו אומר שהבעל תפילה זה מרמז על הצדיק, צדיק האמת. מה זה צדיק האמת? צדיק האמת זה לא בא להגיד שצדיקים אחרים הם לא צדיקים אמיתיים. זה צריך לדעת. ברוך השם, בעמך צדיקים כולם. יש הרבה צדיקים בעם ישראל, אבל יש מושג שנקרא צדיק האמת. צדיק האמת זה הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל. יש צדיקים שהם צדיקים, אבל הם יכולים לעזור לעצמם או לכמה אנשים שקרובים אליהם. אבל הם לא יכולים, אותם צדיקים, לא יכולים לעסוק בתיקון כלל נשמות ישראל. הרמב״ם כותב שאחת לכמה דורות יורד לעולם נשמה, שהיא נקראת כללות, כוללת בתוכה את כל נשמות ישראל, ואז היא יכולה לעזור לכל יהודי, בכל מקום שבו אדם נמצא, היא יכולה לעזור לו להתקרב לקדוש ברוך הוא מהמקום שבו הוא נמצא. לדוגמה,
לדוגמה, משה רבנו. כשמשה רבנו בא למצרים, אני יודע שמשה רבנו זה הצדיק שכולל את כל נשמות ישראל. לכן הוא היה יכול להניג את כל הדור. ולכן היה אצל דוד המלך, בדורות היותר מאוחרים, אצל רבי שמעון בר יוחאי, ועוד צדיקים. זה נקרא הצדיק האמת, הצדיק שעוסק בתיקון של כלל נשמות ישראל. אז הרבן אומר, בסיפור הזה, הרבן הוא קורא לה, תודה רבה. הרבן הוא קורא לצדיק האמת בעל התפילה. ובאמת, למה הוא קורא לו בעל תפילה? למה צדיק האמת נקרא בעל תפילה? כי הדבר הראשון שהצדיק צריך להכניס ולהאיר בליבנו את העניין של התפילה. גם שאדם מתפלל, גם אדם מתפלל שלוש תפילות ביום, זה עדיין לא נקרא שיש לו באמת קשר וחיבור עם התפילה. כי יש הרבה פעמים שאנחנו אומרים בתפילה זה בעצם לקרוא טקסט. קוראים את הטקסט טוב, ברוך השם, אנחנו שלוש פעמים ביום קוראים את הטקסט, אנחנו יודעים לקרוא את זה טוב, לכן גם בדרך כלל, במקומות כאלה, אם השליח ציבור עשה את החזרת השץ בארבע וחצי דקות, זה חצי דקה יותר מהמותר, בדרך כלל איך אנחנו רואים את זה, אנחנו שומעים דפיקות על השולחן, אתם מכירים את זה? הדפיקות האלה, למה הוא התעכב בחצי דקה, מה קרה? אנחנו יודעים לקרוא את הטקסט בארבע דקות, מה הבעיה? אתה יודע כמה פעמים אני קראתי את זה כבר? אבל הרבן אומר שאחד היסודות הגדולים ביותר שהצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל זה להאיר בנו את נקודת התפילה. כי הנקודת התפילה למעשה זה יסוד, יסוד האדם. כל היסוד של האדם זה הנקודה של התפילה. יש משנה במסכת בבא קמא, ארבעה אבות נזיקים, השור, הבור, המוות והעבר. בהמשך הגמרא שואלת שאלה. מה זה מהווה? יש שם שתי דעות, מה זה מהווה, ואחד הדעות זה מחלוקת רב ושמואל, שני חכמים המוראים שהיו בגמרא, ושמואל אומר, מהווה זה אדם. שואלת הגמרא על שמואל, מהווה זה אדם? מה הקשר בין המילה מהווה לבין בין המילה אדם? הגמרא אומרת, לא יודעים את הקשר. אומר להם שמואל, עונה להם, מה הפירוש של המילה מהווה? זה בא ממילה ארמית, אם תיבעיון באיו, אם תבקשו ותרצו, תתקבל תפילתכם. אז המוה זה למעשה שם עצם של הפועל באיו, בארמית, כל זה בארמית, ובאיו זה לבקש. אז מוה זה בעצם, מה זה באיו, יוצא לפי זה, אם תובאיו או לבאיו זה לבקש, אז מה זה מוה? בקשה. אז מוה זה בקשה. אז שואל להם מיד, אז אומר להם, אז זה מה ששמואל אומר להם, לכן מוה זה אדם. אבל זה עדיין לא מובן, מה תרצת בזה? אנחנו שואל אותך למה מהווה זה אדם, אמרת לנו שמהווה זה בקשה. למה אתה אומר שמהווה, אז מה זה קשור לזה שאתה הגדרת אותו כאדם? עדיין מהווה זה בקשה, זה לא אדם. אז מסבירים מה עומק דברי שמואל. שמואל אומר, כל המהות של האדם זה הבקשה מהשם. לכן הפעולה והתואר הכי קרוב לעצם האדם זה עצם התפילה והבקשה. לכן שמואל מתאר, מסביר לנו שהמשנה מתארת את עצם האדם, את מושג האדם בלשון של בקשה. כי זה המהות של האדם. מדוע זה בעצם המהות של האדם? למה התפילה זה המהות הפנימית של האדם? כי באמת בעולם הזה אנחנו לא יודעים כלום, והאדם כל רגע ורגע לא יכול לדעת בכלל לאן הוא יגיע ומה יקרה איתו. ולכן כדי שנזכה ללכת בדרך נכונה, בדרך יציבה, נוכל לשלוט על החיים שלנו, הכוונה ללכת שלב אחרי שלב, אי אפשר להגיע לזה בלי תפילה. הרי אחד הדברים המפליאים בחיים זה, מדוע בגיל 20 חשבנו איזה, היה לנו איזה תמונת חיים, בגיל 21 היינו כבר בכלל בקצה השני של כדור הארץ והייתה לנו תמונת חיים אחרת, בגיל 22 בכלל היינו בקצה שלישי של העולם, והיה לנו, הכל משתנה, ואם האדם יסתכל, כל אחד יסתכל טוב על החיים שלו, הוא יראה שאחד הדברים זה שהוא בכלל לא יכול להניג את החיים שלו, יש פה מישהו אחר בכלל שמניג לו את החיים. איך אדם יכול להניג את החיים שלו? אומר רבנו, רק על ידי תפילה. אתה יכול להחליט אלף החלטות, אתה יכול להחליט אלף החלטות, ואתה תמסור את הנפש על ההחלטות האלה, אתה באמת חשוב לך ואתה תרצה את זה בכל הכוח. וברוב המקרים, אם אדם יסתבונן על החיים שלו, יראה שברוב המקרים מה שהוא רצה בכלל לא יצא לפועל. בכלל לקחו אותו בכלל בדרכים אחרות לגמרי, לטוב ולמוטב. לפעמים גם בכלל לא חשבנו על הטוב ולקחו אותנו לטוב. לפעמים לא חשבנו על הצד השני, לקחו אותנו לצד השני. בכלל האדם לא יודע מה קורה איתו. יש לנו כזה מין דמיון שאנחנו איכשהו שולטים על המצב. אבל אם אדם יישב את דעתו ויתבונן, הוא יראה שכל החיים שלו בעצם אין בהם
שום יציבות. למה אין יציבות? כשחסר תפילה לא תהיה יציבות. האדם לא יודע שום דבר. אתה לא יכול לדעת מחר בבוקר, בכלל, הרבה אנשים קמו בבוקר, וברגע אחד כל העולם שלהם התהפך, ונזרקו לאיזה, לצד השני של כדור הארץ, הם לא ידעו אפילו בכלל מהדבר הזה. פתאום מצאו את עצמם בצד השני של כדור הארץ. כל זה למה? בכיוון שאם האדם, בלי תפילה, בלי בקשה, אנחנו באמת לא יכולים לפעול פה שום דבר. אז מוליכים אותנו, אז כל אחד מוליכים אותו בדרכים שלו. אבל אם באמת אדם רוצה להתקדם בחיים, הכוונה לראות, להנהיג את החיים שלו בדרך נכונה, צריך לדעת. זה אך ורק על ידי תפילה. רק על ידי תפילה בקשה. אתה רוצה לבנות עסק, אתה רוצה לעשות משהו ברוחניות, אתה רוצה לבנות בית, אתה רוצה שיהיה לך ילדים טובים, אתה רוצה שיהיה לך אישה טובה, אי אפשר בלי תפילה. בלי תפילה, מה יהיה? מה שיחליטו משמיים, מסיבות שאנחנו לא יודעים למה, אז יכולים להביא אותך ככה, ככה, זה כבר עניינים אחרים לגמרי. להניג את עצמנו בעולם הזה צריך לדעת כלל גדול מאוד. בלי תפילה אין הנהגה. טוב, אנחנו רואים ראשי ממשלות, מנהיגים, לכאורה הם קובעים, צריך לדעת, הם לא קובעים שום דבר. כלום, הם בובות. זה כתוב בקהלת, אומר שלמה המלך, לב מלכים ורוזנים ביד השם. אם נתניהו לא יודע שחייבים לעשות כל יום, הוא ראש ממשלה, הוא עסוק, לא נגיד לו שעה התבודדות. לפחות אבל חצי שעה התבודדות כל יום. כל יום הוא חייב היה לעשות חוק. אף אחד לא נכנס לממשלה בלי חצי שעה התבודדות. כל השר החוץ, שר הפנים, אז אתם לא עושים התבודדות, אז הכל קורה, לא בכלל, אז השם עושה איך שהוא מוצא לנכון. אתם לא יכולים לקבוע פה שום דבר בדבר הזה. אז הבנו, יש מחלוקת ידועה בין הרמב״ם והרמב״ן, האם תפילה זה מדאורייתא או מדרבנן. הרמב״ם אומר שתפילה, יש תפילה מדאורייתא, מה זה תפילה מדאורייתא? התבודדות. שחרית מנחה ערבית זה מדרבנן, התבודדות זה מדאורייתא, ככה הרמב״ם כותב. הרמב״ן אומר זה מדרבנן. רבנו יש לו שיטה שלישית בדבר הזה. רבנו אומר תפילה זה המקל להליכה של האדם היהודי. בעולם הזה צריך לדעת, אי אפשר, לכן המהות של האדם, המהות של האדם זה שידע, כל הזמן אני צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול לדעת עוד רגע בכלל מה יכול לקרות אצלך. תראה איך כל העולם מתהפך. כל העולם מתהפך, זה כל שנייה, זה פתאום לוקחים איזה אדם שהיה במחלקה סגורה, ממש עם זריקות כל יום, שמים אותו ראש נשיא מדינה, נותנים לו פצצות אטום, הוא חושב שהוא במחלקה סגורה, הוא חושב שהוא מדבר עם זה חבר שלו שם במחלקה הסגורה, אבל לא יודע, הבעיה שאם מישהו מדבר, הוא לא במחלקה סגורה, הוא יצא ממחלקה פתוחה, זה מחלקה יומית, החבר שלו, זה שוגעים גמורים, אז כל זה, הקדוש ברוך הוא מראה לנו, יושב בשמיים, משחק למו, הוא מחייך, הוא אומר לנו, תראו איך העולם מתנהל, מה באמת יכול לעזור פה? רק התפילות שלכם, תבקשו ממני, אז יתגלו הרחמים. הדבר הראשון, זה מה שרבנו אומר, במעשה מבעל תפילה, אז הרבנו מלמד אותנו קודם כל, שהמקל ההליכה שלנו, זה התפילה. בלי תפילה, אתה לא יודע מחר לאן אתה תגיע. היום הלכת לבית מדרש, היום הרגשת שאתה רבי שמעון בר יוחאי, מחר אתה יכול למצוא את עצמך במסיבת טבע בסיני, ואתה לא יודע בכלל איך הגעת לשם. לא, אתה לא יודע איזה רוח באה, תפסה אותך וסבא אותך שם. וככה זה כל הזמן, כאילו, זה כתוב, יושב בשמיים, משחק למו. אבל אם אדם מתפלל, לפעמים יש דברים שאנחנו חייבים לעבור. יש דברים שאפשר לשנות, יש דברים שאי אפשר לשנות. אבל צריך לדעת, גם על הדברים שאי אפשר לשנות, התפילה מאוד מאוד מועילה. למה? אתה צריך לעבור עכשיו משהו, אתה צריך להיות באיזשהו מקום. וזה חייב, זה גזרה מששת ימי בראשית. אם אדם הולך בתפילה, משמיים יראו לך, למה אתה צריך להיות שם, לוקחים אותך ברחמים, בחסדים, אתה בחיבור ובקישור, אתה בחיבור וקישור. אבל אם לא, אתה לא יכול לדעת הרוח, לאן היא תבוא. פתאום הרוח בא לכאן, הרוח בא לכאן, אדם לא יכול לדעת שום דבר. אז זה יסוד ראשון, רבנו וכל הצדיקים שהיו עוסקים בתיקון נשמות ישראל, הם השיגו והבינו, בלי תפילה, בלי דיבור, בלי התחברות והתקשרות עם הקדוש ברוך הוא, אין בעצם דרך אמיתית. אז כל אחד בעצם, הרוח מניעה אותו, הרוח מזיזה אותו. זה הדבר הראשון, זה היסוד הראשון שרבנו אומר פה. עכשיו רבנו אומר, אבל העולם, כמו שאמרנו, בשינה, העולם ישן. והיה בעל התפילה, הצדיק, נכנס ליישוב ומדבר עם בני אדם.
והיו אנשים שמקשיבים לו. אז הבן אומר, מי בדרך כלל היה מקשיב לו? אז הבן אומר את הלשון הזאת, בדרך כלל עניים. עניים וכיוצא בזה, היו מקשיבים לו, או קטנים במעלה, זה ככה הבן קורא לזה, קטנים במעלה, עניים וכיוצא בזה, והיה לוקח אותם למקום שהיה לו מחוץ ליישוב. פה רבנו, צריך להבין קצת מה שרבנו אומר. כי כל הסיפורי מסיעות, זה כמו שאמרנו בהתחלה, זה משלים ורמזים לדברים מאוד עמוקים. רבנו אומר, דבר ראשון, למי, עם מי אפשר לדבר דיבורים של התכלית, של האמת, ולהתחיל להעיר לו בתוך הלב נקודות של אמת. רבנו אומר, עניים וכיוצא בהם קטנים במעלה. על מה זאת אומרת? שהצדיק יכול לדבר רק עם עניים, רק עם האנשים שלמטה למטה? רבנו אומר, לא זאת הכוונה של רבנו. הכוונה של רבנו זה, שמי שרואה את עצמו קטן במעלה, איתו אפשר לדבר. כל הבעיה, כל המסך, המסך הכי גדול, לבוא להתקרב לנקודת האמת, זה הגאווה. לכן מה שרבנו אומר פה, קטנים במעלה, זה לאו דווקא קטנים במעלה, במושגים של העולם שלנו. זה לא, או עניים במושגים של העולם שלנו. זה אין אני אלא בדעת. מי שמרגיש את העניות שלו, מי שהוא מרגיש, הוא, אני בקושי יודע איך להסתדר בעולם הזה, הוא מרגיש את החולשה, את החוסר אונים שלו, שם הדיבורים מתחילים להיכנס. לכן הבעיה הכי גדולה לקבל את הדיבורים של אמת, זה עמידת הגאווה. לפעמים אדם יכול להיות עשיר גדול מאוד ומאוד ענב, ולפעמים אדם יכול להיות עני מאוד גדול ולהיות מאוד בעל גאווה. זה לא עניין של מעמד בעולם הזה או מצב הכספי של האדם, זה מצב של הנפש של האדם. האם הוא מרגיש את עצמו שהוא קטן במעלה? אבל הגאווה זה מידה מאוד דמיונית. כל העניין של הגאווה זה מידה מאוד מאוד דמיונית. ברגע שאדם נתפס לגאווה, אז הוא הופך להיות המדומיין מספר אחד בעולם. ואי אפשר, זה יכול להגיע עד לדברים שזה באמת, לפי העניין שלנו, זה ממש מחלת נפש. צריך לתת לו זריקות לבן אדם כזה. ממש גאווה יכולה להבין את הבן אדם. ואדם, בקיצוניות, בהמשך רבנו כותב על זה, בהמשך הסיפור, רבנו מדבר על המקום הזה, ואדם יכול לחשוב שהוא הקדוש ברוך הוא בעצמו. יש כזה שיגעון בעולם, רבנו אומר, שבן אדם יכול לחשוב שהוא אלוקות. איך אתה חושב שאתה אלוקות? הרי אתה הולך כל איזה כמה שעות, אתה הולך להתפנות. מה, איך אתה חושב? אתה תסתכל רגע על עצמך, תסתכל על עצמך, אולי אתה בן 40-50 היום, כי זה בערך על הגיל שמתחילים לחשוב שכל אדם חושב שהוא אלוקות, בפרט. מה צריך להיות שיחשוב שהוא אלוקות? הרבה כסף, הרבה השפעה, הרבה כוח. מכאן הדרך להיות אלוקות היא די קצרה. זה, הוא עולה להיות מלאך, אחר כך שרפים, אחר כך חיות, אופני הקודש, ובגיל 50 הוא כבר, אם יש לו איזה כמה מיליון דולר וכמה אנשים שכל הזמן מתבטלים אליו בגלל הכסף שלו, השלב הבא הוא חושב שהוא הקדוש ברוך הוא. וזה כזה דמיון. תגיד לבן אדם כזה, בן אדם, תתעורר רגע, תחשוב, עוד 20-25 שנה, אם תהיה בכלל בכדור הזה, אתה במקרה הטוב, איזה תאילנדי ייקח אותך ברחוב, בשמש, תספור אוטובוסים ברחוב. איך אתה בכלל חושב בכלל שאתה אלוקות? אבל כזה דמיון, למידת הגאווה יש כזה רוח דמיון, שבן אדם יכול לחשוב, הכל, אני שולט על כל העולם, אתה שולט על כל העולם, בן אדם כזה עלה נידף פה, הרי הקדוש הוא רק טיפה יעלה לך את הטמפרטורה בגוף, מ-37 ל-40 מעלות, 3 מעלות בסך הכל, אתה שוכב במיטה ואתה כולך רועד, ואתה לא יודע בכלל איך קוראים לך, אתה שולח את השם שלך, איך אתה חושב שאתה אלוקות? יש כזה רוח דמיונית, זה מה שראינו שלושה מלכים, פרעה, נבוכדנצר וחירם, מלך צור. מה אומר נבוכדנצר? תעלה במתי אב, אדמה לעליון. נבוכדנצר אמר, אני אלוקות. מה, הוא שלט על כל העולם, היה לו הרבה כסף, כולם פחדו ממנו, הופ, הוא כבר עלה במתי אב, הוא חשב שהוא אלוקות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, שוטה שכמותך, נתתי לך כבוד קצת בעולם הזה, אתה כבר חושב שאתה אלוקות? מה, הוא נענש על זה, נבוכדנצר. מה הוא נענש? 7 שנים, הקדוש ברוך הוא הפך אותו להיות חיית השדה. מישהו בא אליו, זה מלאך, נתן לו ביתה, זרק אותו לאיזה ג'ונגל, לאיזה יער, הוריד אותו על 4, הוא לא יכל ללכת על 2, הוריד אותו על 4, איבד את כוח הדיבור, אבל את השכל הוא לא איבד. הוא איבד כוח הדיבור, לא יכול ללכת על 4, ו7 שנים הוא חי עם חיות השדה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה אתה חושב שאתה אלוקות? אז אתה תראה שאתה חיה. אני אוריד אותך לבחינה של חיה. זה היה הסיפור אצל נבוכדנצר. אז זה, הבן אומר, מידת הגאווה זה רוח של דמיון. זה רוח דמיונית. ואילו מידת הענווה זה רוח של אמת.
כשאדם מרגיש את החולשה שלו, כשאדם מרגיש שאני חסר עונים, אז שם הוא יכול לקבל את האמת לתוכו. זאת אומרת, הכלי וההכנה לקבל את האמת, רבנו אומר, שהיה מדבר איתם מהתכלית, שאין מה, אין מה לעשות בעולם הזה, אלא לעסוק בשירות ותשבוכות לקדוש ברוך הוא, אז מי יכול לקבל את זה? מידת הענווה יכולה לקבל את זה. צריך לדעת שאחד, אחד הנקודות, וזו נקודה עמוקה, אחד הדברים, הדור שלנו, ברוך השם, עקבת את המשיחה, אנחנו רואים את זה בכל מקום, בכל פינה, עוברים משברים מימין ומשמאל. עד שהרבה חושבים, הדור שלנו, השם מרחם על הדור שלנו. אבל כתוב, רבנו ארי כותב, רב צדוק, מאוד, עוד צדיקים מביאים את זה, באמת הנשמות של הדור שלנו זה נשמות מאוד מאוד גבוהות. נשמות מאוד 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 גבוהות, הנשמות של הדור שלנו. אז אם כך, למה עובר כל מה שעובר? למה צריך לעבור כאלה דברים? מכיוון שזה הסיוע. כל המשברים של הדור שלנו, בפרט ובכלל, זה סיוע שהקדוש ברוך הוא מסייע לנו. מה הסיוע? שנהיה עניים, עניים וקטנים במעלה. אצלנו, אנחנו נשמות כאלה, כל אחד מאיתנו, נשמות כאלה, אם היו הכל הולך אצלנו מצליחים, גם ברוחניות, אפילו בתורה, לא משנה, בממון, בחברה, אף אחד בכלל לא יכול לדבר איתנו. אנחנו לא היינו שייכים לאוויר על האי אלמה. היינו בכלל, היינו מחפשים איזה אר גבוה, כדי שלא ניתמה מהאוויר של האנשים הפשוטים. זה השיגעון שיש בתוכנו. לכן הקדוש ברוך הוא לקח בחסדים שלו, מקל בייסבול, ושבר לכל אחד מאיתנו את העצמות. שבר אותנו, עד שהאדם ירגיש כמה הוא קטן במעלה, אני אעלה נידף, אני לא שולט על כלום. ברגע אחד אני אף לפה, שנייה אחת אני אף לפה. כל זה, באמת, זה החסד הכי גדול שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. למה? כי זה מה שרבנו אומר פה. זה עשה את הכלי לקבל את הדיבורים של בעל התפילה. אז היינו מוכנים. רק מהמקום הזה, אנחנו נשמות כאלה בעייתיות, שרק מהמקום הזה היינו מוכנים לשמוע לבעל תפילה שיש תכלית אחרת לעולם. אחרת, אם רבנו היה בא לדבר איתנו שיש תכלית לעולם, היינו אומרים לרבנו, אתה תדבר איתנו על התכלית? בוא, שב פה. שב כתלמיד לפני רבו, אנחנו נסביר לך מה תכלית העולם. כל אחד מאיתנו היה לו סברות דמיוניות כאלה, שזה מה שרבנו אומר, שהקטנים במעלה יכולים לקבל את הדיבורים. ואז הוא מוציא אותם למקום שיש לו מחוץ ליישוב. לכאורה פה, רבנו חוזר על זה כמה וכמה פעמים, שאנשים שלו יושבים מחוץ ליישוב. פה זה צריך לדעת, להבין. הרי אנחנו רואים בפועל, שבאמת העבודה של רבנו זה לא להוציא אותנו מחוץ ליישוב, ברוך השם, אנחנו גרים כן ביישוב, כל אחד יש לו בית ביישוב, אבל רבנו מציין כמה וכמה פעמים שהוא מוציא את האנשים שלו מחוץ ליישוב, בפועל אנחנו רואים שזה לא כך, ועד רבה, זוכר שלפעמים יש אנשים שמתקרבים קצת לצדיק, אז בהתחלה מקבלים אור גדול, ישר רוצים ללכת לעשות בית בשדה, תמיד זקני ברסלב היו אומרים, לא, זה לא הכוונה, תגור בבית שלך, מדי פעם בפעם תצא לשדה, אבל אל תלך לגור בשדה. אז רואים שרבנו בפועל לא מוציא אותנו מחוץ ליישוב. אז מה רבנו מתכוון? אבל רבנו רמז פה נקודה עמוקה. לגור מחוץ ליישוב זה לא בפועל, לא בכוונה לא בגוף לגור מחוץ ליישוב. אתה תגור ביישוב, אבל הדעת שלך תהיה דעת שנקראת מחוץ ליישוב. זה מה שרבנו מתכוון. מוציא את אנשיו בדעת מחוץ ליישוב. מה הכוונה להוציא את האדם בדעת מחוץ ליישוב? היישוב, ביישוב זה המקום שבו אנחנו גרים, הערים, הכפרים, קיבוצים, לא משנה. יש בתוך המציאות שלנו של היישוב, יש כל הזמן אנחנו נמצאים בעצם בתחרות, בריצה, באיזשהו, כאילו מישהו כופה עלינו ואומר לנו, אתם חייבים להשיג כמה, ויותר, כמה יותר מטרות של העולם הזה. ממון, כבוד, גאווה, את אהבה הידועה, לאכול טוב, לנסוע לטייל בחוץ לארץ, זה כולם רצים אחרי המטרות האלה. יש פה יעדים, כל הזמן חייבים לרוץ אחרי היעדים האלה. הצדיק בא להוציא את האנשים מחוץ ליישוב, מחוץ לדעת הזאת. לא זה התכלית, לא זה העיקר. יש פה דבר אחר. מה התענוג שחשבת בעבר, חשבת איזה תענוג תשיג בסקי בערי שוויץ? בוא אני אראה לך עכשיו שבשעה התבודדות, בשעה שיחה עם השם, אם השם פותח לך, אתה יכול להרגיש חוויות פי אין סוף מכל מה שאתה חושב שאתה יכול להשיג בעולם הזה. רק הקדוש ברוך הוא מאיר קצת אור שלו בתוך הלב, פתאום אנחנו מגלים שכל הטיולים בעולם הזה וכל החוויות וכל התענוגים של העולם הזה זה מתגמד. זה נקרא שהוא מוציא אותנו מחוץ ליישוב, להוליך אותנו בדרך הזאת לגלות לנו את המציאות האמיתית שמאחורי המסכים של העולם הזה.
העולם הזה זה מסכים. מצד ימין יש מסך של, של ממון ותאווה ידועה. מצד שמאל מסכים של כבוד וגאווה. וכן הלאה. וכן הלאה זה מניע אותנו. הצדיק בא מראה לנו, כל זה זה הטעיות, כל זה זה מסכים. בוא תראה מה יש מאחורי כל המסכים האלה. שניצוץ אחד, שהקדוש ברוך הוא מאיר בתוך הלב שלנו ניצוץ אחד, אנחנו מרגישים פי אין סוף תענוגים מכל התענוגים שיש בעולם הזה. זה, ואז הוא מלמד אותנו, כל העניין של הבעל תפילה, זה ללמד אותנו איך לקבל את הנקודה של התענוג האלוקי. כי באמת בפנימיות, בפנימיות של כל מה שדיברנו, יש פה פרשת דרכים. ומדי פעם בפעם אנחנו מגיעים לפרשת הדרכים הזאת. הפרשת הדרכים הזאת היא נקודה מאוד מאוד עמוקה. מאוד עמוקה. נפש האדם, נפש האדם, ככה הקדוש ברוך הוא ברא, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, נפש האדם חייבת תענוגים. לא נברא, אומר הרמח"ל, לא נברא אדם אלא להתענג. צריך לדעת, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, כולם מחפשים תענוגים. יש, באמת, בעולם הזה יש הרבה אפשרויות של תענוגים. יש, במציאות שלנו יש באמת הרבה דרכים לתענוגים. בכלליות זה מתחלק לשתיים. מימין ומשמאל. בכללות, בכלליות. לכל אחד יש הרבה, אבל בכללות זה מתחלק לשתיים. מצד אחד זה נקרא המושג של הרצון והצורך בנפש האדם לקבל תענוג בלשון הקבלה והחסידות, הדבר הזה נקרא נקודת הנוקבה שבאדם. כי בכל אדם זכר ונקבה ברעם. הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה זכר ונקבה. כוח הזכר בכל אדם, אין באיש ואין באישה, יש גם זכר וגם נקבה. מבחינה רוחנית הכוונה, מבחינת כוחות הנפש. כוח הזכר זה כוח הנתינה, זה כוח העבודה, כוח המסירות נפש, כוח הלימוד. כוח הנקבה שבכל אדם, זה הרצון והצורך מבריאת העולם לקבל תענוג. אנחנו נבראנו בשביל לקבל תענוג. זה מה שאומר הרמח"ל. אבל הקדוש ברוך הוא נתן בחירה, בגלל שהוא רצה שיהיה פה עבודה, ושיהיה בחירה בעולם הזה, אז הקדוש ברוך הוא עשה פה בחירה. מהי המהות הפנימית של הבחירה? יש מצוות, יש עבירות, יש טוב, יש רע. אבל הנקודה העמוקה, הפנימית שמסתתרת, בכל העניין של הבחירה, מה זה? זה נקרא שתי נקודות נוקבה. נוקבה נקראת גם בלשון הקבלה מלכות. איזה מלכות אנחנו מקבלים על עצמנו? הכוונה מאיפה אנחנו מכוונים לקבל את התענוגים שלנו? יש כזה דבר שנקרא נוקבה דתאום הרבה. נוקבה דתאום הרבה זה שאדם מתחבר עם התענוגים הגשמיים של, או של, של העולם הזה. זה נקרא נוקבה דתאום הרבה. יש נקודת השכינה, מלכות, או נקודת הנוקבה שבקדושה, זה שאדם מחפש לקבל את כל התענוגים מהקדוש ברוך הוא. והקושי בעולם הזה, הקושי זה שיש הסתרה מאוד גדולה על המלכות שבקדושה, על סוד השכינה, יש פה הסתרה גדולה מאוד, ואילו הנוקבה דתאום הרבה, בפרט בדור שלנו, פתחה את היריד. יש פה יריד, רק תצא החוצה, בוא תטייל, תקבל פה 5 אגורות, אתה מקבל כל מה שאתה רוצה. פעם אדם היה רוצה לראות תמונה לא צנועה, הכוונה של עוגת קצפת שבאה מאוסטריה. פעם היה רוצה לראות. אתה יודע, היה צריך לעשות מסירות נפש, ללכת למקומות מסוימים, חנויות, לא היה נעים וכן הלאה. היום לפני הגאולה מתבררת נקודת הנוגבה. הכל פתוח. אתה לא צריך לצאת מהבית, או אם אתה במקרה בדרך, אל תתרח, נביא לך את זה לתוך כלי, לתוך מסך. 5 סנטימטר על 7 סנטימטר, תלוי גם לפי הגודל, מי שרוצה קצת יותר גדול, יש היום טאבלט, אין בעיה, תראה, שימו לב, אתה לא צריך גם ללחוץ על כפתורים, זה להקל, זה גם לא ללחוץ, הסוד שנוגעים במסך, זה סוד מאוד גדול, זה סוד המגע, כל הכוח של הסטרחה זה רק במגע, שימו לב, הכל זה רק במגעים, רק לנגוע ומרגישים את כל הסטרחה, זה כתוב בספרים הקדושים, זה כוח השינדלדים, זה רק בנגיעות. היום לכן עשו את כל זה רק במגע, לא תצטרך ללחוץ על כפתור. ואז מבטיחים לך, היום החברות מתחרות, זה נקרא גלישה מהירה. מה זה גלישה מהירה? מי יגלוש יותר מהר לכל ההיכלות של הסטרחה. זה נקרא גלישה מהירה. אז כל ההתמודדות בפנימיות, בעומק של הדבר, זה איזה מלכות, איזה מלכות אדם מקבל על עצמו? כוונה מאיפה הוא מכוון בדעתו לקבל את החיות, את התענוג, את האושר שלו, את השמחה שלו. ובאמת בדור שלנו זה ניסיון עצום, נורא מאוד הניסיון הזה. מדוע? כי הנוקבה דתאום הרבה פתחה את היריד שלה, את השווקים שלה, לכל דכפין יתה ויוכל. זה פתוח הכל בקלות, אתה מה חסר לך כסף, נשלם לך אפילו, רק תבוא ותיקח מאיתנו את מה שיש לנו להציע.
הנקודה הזאת, זה נקודת הבירור שלפני הגאולה. לפני הגאולה, זה הנקודה הכי עמוקה בבירור, בדבר הזה. אבל צריך לדעת כל הדורות, כל הדורות. מי משיח צדקנו? מי משיח צדקנו? סליחה, מי בריאת העולם עד משיח צדקנו? כל הדורות בררו את הנקודה הזאת. תמיד היה מלחמה בין הקדושה לבין התאומה, זה הייתה הנקודה על איך, מי שולט בעולם, האם נוגבד התאום הרבה או המלכות שבקדושה שולטת על העולם. וכל הדורות מבררים את זה. הם, הצד שלהם, תמיד רוצים לקחת מלכות לקדושה אליהם. ותמיד הם רוצים לחטוף את זה אליהם. זה פרשיות השבוע. פרו, אברהם אבינו יורד לזה, יורד למצרים, מה עושה פעמה? דבר ראשון, מה קורה לו שם? פרו לוקח את שרה. למה הוא לוקח את שרה? כי שרה זה סוד השכינה, זה סוד המלכות שבקדושה. הקליפה תמיד רוצה לקחת אותה. אבל אחר כך חזרו לארץ, מה היה לו בארץ? זה פרשת השבוע. מה היה לו בארץ? מי לקח אותה? אבימלך לקח אותה. עכשיו הרמב"ן שואל את זה, מילא פרו לקח אותה, עוד אפשר לתת איזה טעם הגיוני לדבר הזה. למה? כשפרו לקח את שרה, היא הייתה בת 65, זה ביד שהם הגיעו, שרה הייתה צעירה מאברהם אבינו בעשר שנים. אברהם אבינו הגיע לארץ בגיל 75, אז שרה הייתה בת 65, מיד היה סיפור עם פרו, היא הייתה בת 65. אומר הרמב"ן, טוב, אישה בת 65 עוד יכולה למצוא אוכן בעיני פרו. אבל הסיפור עם אבימלך היה 25 שנה אחרי זה, היא כבר הייתה בת 90. מה אבימלך רוצה משרה? הרמב"ן שואל את השאלה הזאת. מה הוא רצה מאישה בת 90, אבימלך? אבל באמת, זה לא הפשט. בעומק הדבר, תמיד הם רוצים לתפוס את המלכות דקדושה אליהם. הם מקווים שתהיה להם יניקה גדולה מאוד מזה. אומר רבי נתן, זה הסוד שהחשברוש לקחת אסתר. זה, תמיד הקליפה רוצה לקחת את המלכות. מה, למה היא רוצה לקחת את המלכות אליה? כדי שמלכות דקדושה תהיה תחת ידם, ואז יהיה יותר כוח ושליטה על הנוגבה דתאום הרבה. הם רוצים לקחת את תחת ידם כדי להשליט בעצם את הנוגבה דתאום הרבה בעולם. לכן, תמיד, כל כוחות התאומה חייבים שתהיה להם איזושהי ניקה מצד הקדושה. חייב להיות תמיד הדבר הזה. על פי זה, נראה מעשה שמובא בפרשת השבוע שהייתה, פרשת לך לך. נגיד את זה בקיצור, את המעשה הזה. שם הובא מעשה שארבעת המלכים נלחמו נגד חמשת המלכים. וידוע, באו ארבעת מלכים, באמת ארבעת המלכים היו מעצמות גדולות מאוד, וחמישה מלכים היו בסך הכל ראשי עיר, או לכל היותר ראש מועצה אזורית, היה להם זה, הם היו מלכים קטנים. באו לפה, נלחמו איתם, שבו את לוט, והסיפור הוא שאברהם אבינו רדף אחריהם, ורדף אחריהם השיג אותם במקום שנקרא דן. איפה זה דן? שם העתיד להיות שבט דן. עדיין לא היה שבט דן בעולם. התורה קרא את המקום הזה על שם העתיד. איפה זה שבט דן היה? אני חושב שכולם מכירים את זה, לפחות התרחצו שם בבריכה שלהם. אתם יודעים מה זה הבריכה של שבט דן? הבניאס. הבניאס זה שבט דן. וכל הירדן, כל נער הירדן יוצא מהבניאס. הגמרא במסכת בחורות אומרת שעיקר מימי הירדן זה מהבניאס. אף על פי שבעיניים שלנו, אנחנו נראה היום בטבע, שיש, בנער הירדן יש הרבה יותר מים מהחצבני שיורד מהחרמון. אבל עם כל זה הגמרא אומרת שעיקר מימי נער הירדן זה מהבניאס. זה המעיין של הירדן. לכן הירדן נקרא ירדן, שהוא יורד מדן. זה כל הסוד של הירידות של דן, זה הירדן. אז אברהם אבינו רדף עד לשם. שהוא הגיע לדן, רש"י כותב, הוא מביא מדרש, נחלשה דעתו של אברהם אבינו, מדוע? הוא ראה שבמקום הזה עתידים עם ישראל, עוד הרבה דורות, הוא ראה את זה בנבואה, עתידים עם ישראל לשים שם עגל, עגל במקום הזה. לכן נחלשה דעתו של אברהם אבינו. ובאמת, אומר בני שכר, בספר שנקרא איגר דקלה, אבל זה בני שכר, הוא כותב, מה הסוד והפנימיות שהיה במקום הזה? מה הנקודה הפנימית שהייתה שם? אומר בני שכר, שבמקום הזה, בדן, כל דן זה שם באזור הבניאס, שם ירובעם בן נבט, שהיה המלך הראשון של ישראל, שהמלכות התפלגה, הוא היה המלך הראשון, הוא עשה שני עגלים כדי לבטל את העלייה לרגל. במשך מאות שנים הוא ביטל את העלייה לרגל, לעשרה שבטים. אז הוא עשה שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל. בית אל זה ליד ירושלים, ודן זה בצפון.
לאלה שגרים רחוק, הוא אמר, אני מקל עליכם את העלייה לרגל, לא תצטרכו לבוא עד בית אל, יותר תוכלו ללכת. אבל כתוב, בספר מלכים כתוב, שרוב עם ישראל הלכו לעגל שהיה בדן. שואל הזוהר הקדוש, למה רוב עם ישראל הלכו לעגל שהיה בדן? למה? היה פה, היו פה אוכלוסייה מאוד גדולה לאזור בית אל, ובכל זאת הלכו לדן. שהזוהר הקדוש שואל למה? אומר הזוהר הקדוש, ששני העגלים שהם עשו, היו סוד מאוד גדול שנקרא זכר ונקבה דקליפה. וכבר ידוע, כך אומר הזוהר הידוע, וכבר ידוע שכוח הנוקבה בקליפה יותר חזק מהזכר שבקליפה. זה למעשה כל התאוות של העולם הזה. ועל כן, שם היה שורש לכל הנוקבה דתאום הרבה בשבט דן. במקום הזה של שבט דן, יש שם כל הכוח של נוקבה דתאום הרבה. ואז עם ישראל נמשך אחרי העבודה הזרה הזאת של נוקבה דתאום הרבה שהיה בדן, לכן רוב עם ישראל הלכו לשם. כל זה ראה אברהם אבינו, לכן הוא נלחם עם המלאכים, הוא נלחם שם עם המלאכים, אבל באמת הוא ניצח אותם. איך הוא ניצח אותם? מה הוא עשה כדי לנצח אותם? הוא היה לבד עם אליעזר, העבדו. ומה הוא עשה? לקח חול וזרק עליהם. ואז החול הזה התהפך להיות סכינים וחרבות, והרג את כל ארבעת מלאכים. שהיו אמונים, היו אלפים, רבבות היו. אז הוא הרג אותם בחול. הלימוד הראשון שאנחנו לומדים מהסיפור הזה, שתמיד שאנחנו רואים שיש אויבים, בפרטיות, בכלליות, אדם רוצה לנצח את האויבים, זה צריך להיות נפשי כאפר לכל תהיה. תהיה אפר. ברגע שתהיה אפר, והשפלות והענבה, תיקח, באים אליך, אתה תראה אויבים באים אליך, תיקח חול, תזרוק עליהם, פתאום תראה שסכנים וחרבות. לפעמים גם לא תצטרך, משמיים כבר יזרקו עליהם סכנים וחרבות. הענבה מבטלת את האויבים, צריך לדעת. כל האויבים של הבן אדם מתבטלים מהענבה. אבל הוא שמני, הרג אותם, והוא החזיר את לוט הביתה. הוא למסע החזירת לו את הביתה. אומר האיגר דקלה, שזה הבני שכר, אומר, מה הסיבה העמוקה שהוא החזיר את זה, את לוט הביתה? מה בעצם הוא עשה שם? אומר האיגר דקלה, שבט דן, תכף נראה למה, הוא הבירור של הנוקבה. איזה נוקבה? האם הולכים לנוקבה דקדושה, או חלילה, לנוקבה דתאום הרבה? לוט, מי זה לוט? בלוט היה בעצם שבויות, לא שבויות, אלא בשורש נשמתו היו שתי אנשים שהם שורש של כל המלכות דקדושה, כל סוד השכינה. מי זה השתיים? רות המואביה ונעמה המונית, שמהם יצאה מלכות בית דוד. רות זה סבתא שנקראת אמא של מלכות, כל מלכות הקדושה יצאה בעצם מרות. לכן מה שהם רצו לתפוס את רות, את אלות, זה היה כדי לתפוס את שתי הניצוצות האלה של המלכות דקדושה, שיהיו אצלהם, ואז יוכלו להגביר את הנוקבה דתאום הרבה בעולם. ואברהם אבינו הציל אותם, יחזיר אותם בעצם אל הקדושה. עכשיו כל זה היה בשבט דן. עכשיו השאלה, גם זה שזה יקרה באזור של שבט דן, זה גם לא מקרה. למה? כתוב שהיה בדגלים, עם ישראל היה להם ארבע דגלים. נכון? דגל מחנה יהודה, דגל מחנה ראובן, דגל מחנה אפרים ודגל מחנה דן. המחנה דן זה היה המחנה האחרון. אז התורה קוראת לדגל מחנה דן, למחנה דן, מה איך היא קוראת לו? המאסף לכל המחנות. דן זה המאסף לכל המחנות. מה זה המאסף לכל המחנות? סוף כל המדרגות והמחנות שבקדושה, זה העניין של דן. אז העניין של דן זה המאסף של כל המחנות, שזה נקרא, הסוף כל המדרגות שבקדושה, זה סוד המלכות. כי האדם, כדי להיכנס לקדושה, צריך לבחור, להחליט באיזה מלכות אתה בוחר. אתה רוצה להיכנס לקדושה, תבחר את המלכות דקדושה. אדם לא יכול להיכנס לקדושה דרך הנוקבה דתאום הרבה, היא לא מכניסה לקדושה. היא לוקחת אותך למקומות אחרים. לפעמים היא אומרת שהיא תיקח אותך לקדושה, אבל היא לוקחת אותך בדרך כלל לאודו, לתאילנד, היא תיקח אותך, לא, היא לא תיקח אותך לקדושה, הנוקבה דתאום הרבה. לכן כתוב, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, זאת זה סוד המלכות דקדושה, בהתחברות עם המלכות דקדושה, אדם יכול לבוא אל הקודש. מה זה המלכות דקדושה? רבי נתן כותב, מלכות דקדושה זה רצונות וכיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא. הנוקבה דתאום הרבה זה רצונות וכיסופים להתקרב, חס ושלום, אל הטומאה. שם נעשה כל הבירור. אז שבט דן הוא המאסף לכל המחנות, סוף כל המחנות, סוף כל המחנות. לכן שבשבט דן, שם נעשה כל הבירור הזה. לכן משמיים סובבו שהבירור הזה של המלכות דקדושה כנגד הנוקבה דתאום הרבה תהיה דווקא באזור של שבט דן, שזה באזור הבניאס, ואז אברהם אבינו יחזיר את זה. כל זה מה שאמרנו עד עכשיו זה כתוב. עכשיו, אתם יודעים, חסידי ברסלב תמיד לומדים, מוסיפים הגאות, זה כזה תכונה כזאת, אצל ברסלב, להוסיף הגאות על כל מה שכתוב. המובא בספר יהושע בפרק י"ט,
כתוב שהיה אצל שבט דן היה דבר מיוחד. זה שבט שהתחלק בארץ לשני אזורים. גם מנשה, חצי שבט המנשה היה מעבר לירדן. אבל חוץ משבט מנשה בארץ, כל השבטים, לכל אחד היה את האזור שלו. שבט דן היה לו שני אזורים. מדוע? כי בהתחלה הם התיישבו באזור הראשון שלהם, וכתוב בספר שופטים שלא הספיק להם המקום, ואז הם עלו לצפון. זאת אומרת שבעצם האזור המקורי שלהם זה לא הצפון. זה אזור, חבל אדמה, שהצטרף להם אחר כך מחמת ריבוי האוכלוסין, ככה כתוב. הם היו ציבור, הם היו שבט גדול, ולא הספיק להם המקום שלהם, אז לכן הם עלו לצפון. אבל איפה לכתחילה היה השבט? לכתחילה היה השבט. בספר יהושע, בפרק י"ט, הפילו את הגורל. אז כתוב שם בדיוק. צורה ואשתאול, בית שמש, זה האזור הזה. עד איפה? עד שפך הירקון. איפה היה הגבול של שבט דן? יפו. זאת אומרת שכל תל אביב זה שבט דן. כל האזור של תל אביב. באמת, על פי זה נבין גם למה זה נקרא גוש דן. זה הסיבה שזה נקרא גוש דן, על שם שבט דן. אמרתי למישהו השבוע, כל פעם, הוא גר בתל אביב, אמרתי לו, כל פעם שאתה עולה לאוטובוס דן, תכוון, הרי אני מקשר את עצמי מכל הצדיקים, מבחנתי עם דן, בן יעקב. אתה צריך לעשות התקשרות, לתקד את כל, את כל אוטובוס עם דן. זה הכל. אז יוצא שבעצם העיקר של האזור של שבט דן זה תל אביב. זה שם האזור הזה, לכן זה נקרא גוש דן. מעניין שזה בדיוק מגיע, כתוב, בספר יהושע כתוב שהגבול שלהם היה עד יפו. יש שם דרום תל אביב, שם זה... עכשיו, כל הבירור, שימו לב, שבט דן זה בדיוק הבירור של הנוגבד התאום הרבה עם המלכות דקדושה. לכן אנחנו מבינים היום למה המקום הכי קשה לבירור זה תל אביב. זה המקום הכי קשה, חולון זה כבר נקרא עשייה קדושה לעומת תל אביב. אתה נוסע פה 5 דקות, אתה כבר במקום אחר לגמרי. זה כי למה? כי דן המאסף לכל המחנות, זה הבירור האחרון של כל המחנות, זה הבחינה הזאת, איזה מלכות, על איזה מלכות אנחנו בוחרים. צריך לדעת את הנקודה הזאת, שבגלל שעכשיו אנחנו באמת נמצאים בבירור שנקרא הבירור של דן, וזה המאסף לכל המחנות, לכן יש מלחמה עצומה ונוראית בכלל ובפרט, בין הנוגבד התאום הרבה ובין המלכות דקדושה. איזה, למה, מה אנחנו בוחרים? ואין עצה, הדבר הזה, אין עצה אלא לחזור לעניין שרבנו אומר פה, להיות מהקד של הבעל תפילה. בלי הרבה צעקות לקדוש ברוך הוא, זה אדם לא יוכל לעמוד. זה לא בגלל שאדם חזק או חלש. אין מציאות היום לעמוד. היום המציאות של התאוות, זה לא ברמה שבן אדם יכול להגיד, תשמע, אני אעשה השתדלות. צריך לעשות השתדלות, אנחנו לא אומרים שלא. כל אדם צריך לעשות השתדלות, לשמור את המחשבה, לשמור את העיניים, לשמור את עצמו. אבל צריך לדעת, רוח אחת, שנושבת היום הנוגבד התאום הרבה, והוא יכול מחפר עוון איפה אדם יכול למצוא את עצמו. מחר בבוקר פתאום בטיסה למקסיקו, הוא לא יודע שמה, שמה שבמקסיקו או בקולומביה, יש שמה איזה חומר טוב, הוא כבר נסע ליערות שמה. למעשה שהיה לפני כמה ימים, מישהו סיפר לי, מצא את עצמו בדרך לקולומביה, לחפש שם משהו. אז זה מדוע, זה כל כך חזק, זה כל כך עוצמתי, כי זה עכשיו זה שיא המלחמה, בין הנוגבד התאום הרבה, לבין המלכות דקדושה. אז מה נעשה? דבר ראשון צריך לדעת, רבנו אומר, שיחה ג' בשיחות הר"ן, שאדם לא יפסיק לצעוק לשם, לא הכוונה 24 שעות ביממה, אבל צריך, תדע, אתה קם, כל הזדמנות שיש לך, ואתה הולך בדרך, אתה יוצא מהבית, אתה נמצא בבית, דבר עם השם, יש לך את החבר הכי טוב, תגלה לפניו את הרצונות ואת הכיסופים, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לשלוט על עצמי, אני לא יכול להניג את עצמי, אבל אני יכול להגיד לך מה, איפה אני רוצה להיות, לא רוצה להיות בנוגבד התאום הרבה, לא רוצה להגיע למקומות האלה, שאדם, רבנו כותב שם, שאדם יהיה חזק, ועקשן בדעתו בעניין של התפילה, ויגלה לפני הקדוש ברוך הוא את רצונותיו, אז הוא אומר שם רבנו, אפילו חלילה אם האדם ייקשל, כך רבנו אומר את זה, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא יהפוך את עוונותיו לזכויות. אז רבנו אומר את הלשון הזאת. ושם רבנו אומר, ויש בעבירות ישראל, בעוונות ישראל יש סתרי נסתרות. שיחה ג' בשיחות הר"ן. מה זה סתרי נסתרות? מה, יש קבלה בעבירות? מישהו שמע פעם שיעור בקבלה שיש סודות בעבירות? אלא רבנו אומר, זה לא, זה יותר גבוה מהקבלה. זה סודות שאנחנו בכלל לא יכולים להבין אותם. אז הבן אומר, אתה אל תעזוב את התפילה, אל תעזוב את הצעקה לשם. והצעקה זה הכוח להתחבר עם המלכות דקדושה. זה הקד של הבעל תפילה.
הכוח להתחבר עם המלכות דקדושה, זה על ידי שאדם מגלה לפני הקדוש ברוך הוא כל פעם מחדש, את הרצונות שלו, את הכיסופים שלו, זה נקודה אחת. נקודה שנייה, הנקודה השנייה זה ההתקשרות וההתחברות עם הצדיק. זה שתי הנקודות של בירור איזה מלכות אנחנו מקבלים על עצמנו. אם זה או זה. כשאדם רוצה להתחבר עם המלכות דקדושה, צריך לדעת, ההתקשרות עם הצדיק, ולא לעזוב את הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. מדוע, עם הדיבורים, עם התפילה, זה הכוח של הבריאה, מדוע צריך את ההתקשרות עם הצדיק? כי באמת אנחנו צריכים סיוע. אנחנו במציאות שלנו, אנחנו חייבים סיוע. בלי סיוע, אדם היום לא יכול להילחם. כל כך חושך ירד לעולם, אנחנו לא יודעים את זה, וכזה פיתויים וכזה יצרה שירד לעולם, שבאמת אנחנו לא יכולים בכוח עצמנו. אנחנו קשורים יותר מדי בכבלים של הדמיונות של העולם. לכן העניין של הצדיק זה שהוא יכול לרדת, שהצדיק יכול לרדת אל המקום שבו אנחנו נמצאים ולהעיר לנו. זה המעשה מבעל תפילה, שאומר שהבעל תפילה היה נכנס ליישוב ומדבר עם בני אדם. הכוונה להעיר בתוך הלב שלנו, להעיר בתוכנו את הנקודה של התכלית האמיתית. אבל בלי הסיוע של הצדיק ובלי התפילה, האדם לא יכול להתחבר עם המלכות לקדושה. יש בזה מניעות, כוח כזה גדול. לכן היום, כל מציאות העולם מלמדת על ההנהגה. מה זה בעצם, איפה אנחנו מוצאים את התוקף של הנוגבה דתאומה רבה? באיזה בחינה אנחנו רואים שהנוגבה דתאומה רבה בשיא תוקפה? יש לזה היום מושג, מאוד מאוד מקובל המושג הזה. בדור שלנו זה מושג מאוד מקובל. שהיא קושרת. היא יכולה לקשור את האדם, בנפש היא קושרת את האדם, האדם יעשה מה שהוא רוצה, הוא לא יכול לצאת, הוא לא יכול להשתחרר. מה? במקום הזה הוא כבר אנוס, הוא כבר לא יכול להשתחרר. איך קוראים למזבר הזה? כי תמכור עבד עברי, יש כזה דבר שנקרא ממכר עבד עברי. הנשמות ישראל נמכרות לסית רעך. אז לכן איך קוראים לזה היום? אדם שנמכר, איך קוראים לו? מחור. כל המושג מחור זה התחברות והתקשרות עם הנוגבה דתאומה רבה, שאדם כבר לא יכול לצאת לשם. לכאורה אדם היה עבוד. ותראו דבר נפלא, בפרשת בהר, מה שהקדוש אומר. הקדוש ברוך הוא אומר, כי עבדי הם ולא עבדים לעבדים. על הזה, כי תמכור ממכר עבד עברי, לא תמכור ממכר עולם. זה שמה, בפשט, זה פרשת עבד עברי, אבל בפנימיות זה דבר, זה סוד מאוד גדול. אולי אפשר חומש דברים לקבל? נראה את זה בפנים. בפרשת בהר שמספרת על כל העניין של העבד העברי, רש"י מביא בשני מקומות רש"י אומר את הלשון הזאת. אומר, כי תמכור ממכר עבד עברי, לא תמכרנו ממכר עולם. זה לא מכירת עולם. אפילו, תודה. אפילו שהוא עבד עברי, אין לו מכירת. אז רש"י פה, זה בעצם הסוד של מה שדיברנו היום. אז כתוב, כי תמכור ממכר עבד עברי, לא תמכרנו ממכר עולם. אז רש"י אומר, למה לא יהיה מכירת עולם? רש"י אומר שהקדוש ברוך הוא אומר, כי עבדי הם ולא עבדים לעבדים, ורש"י אומר את הלשון הזאת, ושטרי קודם. השטר שלי קודם לשטר של כל מי שיקנה יהודי, אז יש לו שטר. אדם נמכר, יש פשט שזה נקרא דיני עבד עברי. יש הלכות, היום זה לא נהוג, לא נוהגים בזה, אבל פעם היה הלכות שנקראות הלכות עבד עברי. אבל יש פנימיות, כל התורה יש לה פנימיות. הפנימיות של עבד עברי זה שאדם נמכר לסית רעך, לנוגבה דתאומה רבה. הוא הופך להיות עבד של הנוגבה דתאומה רבה. היא אומרת לו בשתיים בלילה, עכשיו אתה חייב ללכת לאכול עוגת קצפת, שהגיעה עכשיו לפני שבוע מאוסטריה, הוא יקום בשתיים בלילה, אפילו אם הוא עייף מכל היום, הוא יסתובב בכל העיר לחפש את עוגת קצפת, לא יעזור לאף אחד שום דבר. למה? הוא חייב לעשות את העבודות האלה. זה נקרא ממכר עבד עברי. זה הבחינה של המחור. אז לכאורה, היינו אומרים מדעתנו, היינו אומרים חס ושלום, הבן אדם הזה, והוא רק אומר חפר עוון, הוא עבוד. אז רש"י מביא שהקדוש ברוך הוא אומר, כי לא תמכור ממכרת עולם, למה לא תמכור? שטרי, כתוב בסוף בשתי מקומות זה כתוב בפרשת בהר, כתוב, רש"י אומר, כי הקדוש ברוך הוא אומר, השטר שלי קודם. מה הכוונה? מה זה השטר שלי קודם? שמוכרים עבד עושים שטר. האדם נמכר להיות עבד, יש שטר. ראובן קנה את שמעון להיות לו עבד עברי.
יש פה שטר. הקדוש ברוך הוא אומר, לי יש שטר קודם עליהם. על כל נשמות ישראל יש לי שטר קודם. לפני שהם נהיו עבדים בעולם הזה, בתאוות, בדמיונות העולם הזה, קודם לפני זה הם היו עבדים שלי. למעשה זה סוד, כל סוד הגאולה, זה בעניין הזה ששטרי קודם. מדוע? כי פה מתגלה סוד. העבד זה נקרא שאדם מחויב מצד שהוא מקבל תענוג למקום מסוים, הוא מכור למקום הזה, הוא קשור ומחובר עם המקום הזה, הוא לא יכול להתנתק. לפני שהקדוש ברוך הוא שלח את הנשמות שלנו לעולם הזה, והעולם הזה מלא פיתויים, מלא שיגונות, כל הנוגבה דתאום הרבה. לפני זה הקדוש ברוך הוא עשה עם כל נשמה יהודית שטר. מה זאת אומרת? מה זה היה השטר למעלה לפני שבאנו לזה, לפה? הוא נתן לכל נשמה יהודית לחוות ולהרגיש את התענוגים של הקדוש ברוך הוא, שהם פי אין סוף. ואז הנשמה היהודית נמכרה להיות עבד לקדוש ברוך הוא, וזה נקרא שטרי קודם, השטר של העבדות שלי. אדם יורד לעולם הזה, השטר הזה הוא נמצא, רק הוא גנוז. עכשיו זה בבחינת בכספת. יש כספת ששם גונזים את כל השטרות, אז יש שטר שאנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא גנוז. אדם ירד לעולם הזה, שהוא היה בחור מסכן, תמים, הוא בסך הכל בחור טוב, אבל בגיל 16 הוא לא, מה הוא מבין? בגיל 16 הוא מבין משהו, 15-16 הוא לא מבין הרבה. רק אמרו לו, תדע לך, יש מקום בתאילנד, אם אתה תגיע לשם, אתה מגיע לתכלית בריאת העולם. שם זה התענוגים הכי גדולים, שם זה המסיבות, שם יש את ה... אתה לא, עין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. טוב, הוא בן 15, מאיפה הוא יודע? הוא עכשיו כל 3-4 פעמים בשבוע אומרים לו את הדבר הזה. טוב, בגיל 18 הלך לצבא, גיל 21 השתחרר. עכשיו כל השחרור, מה הוא חושב? אני חייב להגיע לתכלית הבריאה. זה ככה והכניסו לו לתוך הראש. זה כבר נסע לשם, נמכר. בתאילנד, לא משנה, ברזיל, לא משנה איפה, נמכר. זה לא חייב גם לנסוע לחוץ לארץ, אפשר גם מתמכרים גם פה. האדם התמכר. הרגע שאדם התמכר, לאט לאט יש שלב שהאדם כבר בסכנה שהוא לא יכול להתיר את הכבלים האלה. לא יכול להתיר את הכבלים בשום פנים ואופן. זה הבחינה שהוא מכור עכשיו לנוגבה דתאום הרבה. יש זמן שהקדוש ברוך הוא בא לנוגבה דתאום הרבה ואומר לה, השטר שלי קודם. למי הוא עבד אמיתי? לשטר הראשון או לשטר השני? השטר הקודם, הוא הקובע. הקדוש ברוך הוא אומר, השטר שלי קודם. מה הכוונה? הכוונה שהקדוש ברוך הוא מאיר התנוצצות לאדם במקום שבו הוא נמצא, מה הוא מזכיר לו? מזכיר לנשמה של האדם, מה הוא מזכיר לו? את התענוג שהיה לפני שבאת, לפני שהתחלת את כל המסע הזה, כל הסיפור הזה של העולם הזה, תזכור בנשמה, תזכור שיש תענוג. האדם באותו רגע מקבל כזה כוח, לצאת מכל המקומות בשנייה אחת הוא יוצא, באותו רגע הוא יוצא מהמקום הזה בשנייה אחת הוא יוצא. מה שאחר כך מתחיל למלחמה זה בשביל העבודה, בשביל הבחירה. אבל אם הקדוש ברוך הוא היה משאיר את הניצוץ הזה בהתגליה, האדם לא היה רואה בכלל את העולם הזה. היה הולך וצוחק מכל העולם הזה. היה רואה את כל השטות והאבל בעולם הזה. אבל בשביל העבודה ובשביל הבחירה, זה נקרא מתי ולא מתי, מגיע ולא מגיע. מרגיש את הניצוץ ולוקחים, מרגיש ומנוצץ. אבל בשביל העבודה, כדי שיהיה עבודה. אבל הסוד זה סוד מאוד גדול. שאנחנו, ברוך השם, תודה לקדוש ברוך הוא, אנחנו מכורים לקדוש ברוך הוא לפני כל ההתמכרויות של העולם הזה. לפני שירדנו ושתינו פה מילקשקי ואכלנו עוגות קצפת ואכלנו שניצלים. לפני זה כבר התמכרנו לקדוש ברוך הוא. זה סוד הגאולה. סוד הגאולה בכלל ובפרט שאנחנו בעצם מחוברים ומקושרים עם הקדוש ברוך הוא בהתקשרויות של פי אין סוף מכל העולם הזה. כל העולם הזה זה נראה עוצמתי. היום מישהו אמר לי, תשמע, אז אני אומר לך, אני לא יכול להתגבר, אז זה לא, זה יותר חזק ממני. אמרתי לו, אני מבין אותך, אני יודע על מה אתה מדבר, אבל תדע לך שזה שקר. שיהיה מה שיהיה, לא משנה. אמרתי לו, אבל אל תאמין שאתה לא יכול. תאמין, ברגע אחד, הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת הוא מוציא אותך מכל זה. זה בדיוק לוקח לו חצי שנייה להוציא אותך מכל הדמיונות האלה. אז זה הצדיק, זה הקאט של הבעל תפילה, זה כל פעם לעורר בתוכנו את הנקודה הזאת, את הנקודה הזאת, עד שיבוא הזמן שהקדוש ברוך הוא פשוט ירים את המסך, ויתחיל, ואז מה זה הרמת המסך? בכל המסכים של האינטרנט, בכל המדיה, בפייסבוקים, ביוטיוב, באינטרנט, בכל האתרים יהיה כתוב, פשוט יראו את השטר. את השטר למעלה, שלמעלה, יראו את זה. הקדוש ברוך הוא יוציא את זה מהכספת. אתם יודעים מה יקרה אז לנשמות ישראל, שיראו את השטר הזה?
תראו, מתוך, מכל מקום, איפה שהוא, קודם כל יוצאים לרחובות, קודם כל מתחילים לרקוד. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, בך רבנו נגילה, הכל, מתחיל להיות כזאת שמחה. מי שלא, מי שעדיין לא ראה את השטר, יחשוב שמה קרה, השתגעו פה אנשים. לא, לא השתגעו. פשוט רצים, פשוט רצים אחרי השטר, רצים אחרי הקדוש ברוך הוא. מה שיהיה, זה סוד הקפצן השביעי, שרבנו לא סיפר את זה, שמה שיהיה זה, שקודם כל יהיו מעגלים, בכל מקום. תראו, דיזינגוף, אלנבי, הכל, הכל, זה רק מעגלים, הכל, בכל מקום, מעגלים של ריקודים, אבל הריקודים יהיו במעגלים, וכל זה תוך כדי תנועה בדרך לירושלים. ללכת לקבל את המשיח. זה הנקודה. אז עכשיו יש הסתרה על הנקודה. על המלכות דקדושה יש הסתרה שצריך הרבה עבודה. העבודה זה הרבה צעקה על השם, השם, אני, העיקר זה להאמין שיש כזה שטר. מה זאת אומרת? להאמין שבאמת בנשמה שלי, בעומק עומק הנשמה שלי, אני מחובר עם התענוגים, עם הקדוש ברוך הוא, פי אין סוף מכל העולם הזה. ומה שנדמה לי לפעמים, שאני חייב לאכול את העוגת קצפת ולא יעזור שום דבר, כי אני מרגיש שכל מקום, יש מישהו אמר לי, כל מקום שאני סובב את העיניים, אני רואה עוגת קצפת. אמר לי, אולי תגיד, יש איזה כדורים, אולי יש לי איזה סכיזופרניה? אמרתי, לא, זה לא, זה סכיזופרניה של הדור, זה לא שלך אישית, אל תיקח את זה אישית. אבל זה, בכל ההסתרה הזאת, צריך להאמין באמונה שלו, שבאמת אנחנו מחוברים עם הקדוש ברוך הוא פי אין סוף מכל זה. רק הרגע הקדוש ברוך הוא פשוט גנז את השטר הזה, את האור, את החיבור הזה, הקדוש ברוך הוא גנז. אבל ברגע שיגיע הזמן, ברגע אחד, פתאום יראו בכל היוטיובים, כל הפייסבוק, כל היתרים, לת אתר פנוי מיני, מה שכתוב בזר, פתאום יראו כולם את השטר, פשוט נרוץ לירושלים, נרוץ לקבל את המשיח, יהי רצון. עכשיו, שתי הודעות קצרות. דבר ראשון, בעזרת השם, אנחנו רוצים לעשות השתדלות מאוד גדולה, שהשיעור יתחיל בשעה 10. שלא, עכשיו שעון חורף, שלא יהיה קשה מדי. בשבוע הבא, אני אמרתי את זה בערך 800 פעם, ו-799 לא הצלחתי. אבל אני לא, אבל ברסל לא מתייאשים. אליוש, נשתדל בכל אופן, שבוע הבא ב-10. ועוד דבר, יש, שבוע שעבר, רנו, יש כרגע העמותה, כי היה לתערוג, מוכרת את האתרוג, ואת העלי, את העלה של הערבות שהיו באושנות של הרב ברלן שליטה, שידוע שהאתרוג זה, והערבות זה סגולה מאוד לשמירה, פקידת הקרות, יש בזה סגולות גדולות שכתוב את זה בכל הספרים הקדושים, בפרט שזה של צדיק גדול, אז מי שרוצה יכול לפנות לעמותה ולהשיג את זה.